שמיים יום ולילה סובבים שבש וירח בכל צבא הכוכבים כל מה שניצג בעיניהם של אוהבים זהר הסביונים והסגולה בקטחות צלצי האורן ואיפשח הצחצחות שיר הנחליאלי וטיסת הענבות המנגינה הישנה, ריקוד של ישראל שיקר. שלושה חלקים לריקוד, חלק ראשון חוזר פעם אחת, חלק שני ושלישי חוזרים פעמיים. כאן חלק א', מתרוממים על רגל ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל ושלושת רבעי סיבוב. למרכז, שמאל, ימין, שמאל ופנייה. ימין, שמאל, סיבוב, כפיפה. בל, ימינה, סיבוב בקצב שניים, ימין, שמאל. חלק א' ברצף אחד מתקבל בצורה כזאת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נעבור לחלק ב'. חלק ב' אני מתחיל ימינה, פתיחה בימין, סיכול לאחור בשמאל. זה יוצא ברצף ככה. 1, 3, 4. סיבוב, ימין, סיכול לאחור בשמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, סיבוב, סיכול לאחור בימין. נעשה את זה ברצף ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שוב חוזר בלנס ימינה ושמאלה. ימין, 2, 3, שמאל, 2, 3, קדימה, אחורה ופנייה. סיבוב, 2, 3, 4. ננסה את זה ברצף, 3, החל ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. החלק האחרון והשלישי, שגם חוזר פעמיים, כתף שמאל למרכז, כפיפה בימין, עם הגב למרכז, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל, פנייה, צ'ה צ'ה צ'ה, חצי סיבוב לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה בימין. נראה עוד פעם את הקטע הזה, 3,
ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. קטע האחרון, נכנסים פנימה, שמאל, אחת, שתיים למרכז, אחורה ופנייה נקודה, פנייה, חוזר שנית, כל הקטע מההתחלה. קראת כל החלק השלישי ברצף, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 100.